ביי, תעני. אני ידעתי. אשכרה הבאת תיק לאילת, אני לא מאמינה. בדוק הבאת 8 מזוודות, נכון? אתה יודע איזה מזוודה הבאתי? הבאתי את המזוודה שלקחתי לאירופה לאקסל ל10 ימים, מפוצצת. מפוצצת ל3 ימים נראית משוגעת, פה כמה גופיות, כמה חולצות, פן בפנים בתוך הדבר הזה. הבאת פן? כן. חיים שלי יום. אני לא מאמינה, הבאת ספר? הם מסופקים באופן עצמאי, המגיעים למוחו של האדם באמצעות 5 חושיו. אני לפני פנג'ויה. ההפך, זה עושה לך פנג'ויה יותר טוב. תקשיבו, אני לא יודעת איך אתם רואים את סער, אבל סער הוא חנון. יש לו סדרת ספרים, הוא מדבר בשפה גבוהה, הוא מכיר מונחים גבוהים, הוא דפק לי הרגע טופוגרפית. תגידו לי, תרשמו לי בתגובות אם אתם יודעים איזה טופוגרפית. קילוגרפיה. בחקר צורות פני השטח של כדור הארץ, תראו, למה בנות לדוגמה מנווטות יותר טוב בצבא? איך הן מנווטות? עם מפות. It's dirty! אתה תוריד את היד. מה זה הפצע הזה, מקסית? שוב החלקתי עם הסקטבורד לי. תראו את האוטפיט של ליזה. איך קוראים לדבר הזה? וכשאני אומרת האוטפיט אני מדברת על הגוף השבת. זרקת את המופתעת, מה? לא כולם אומרים לי את זה. תראו את הבטן. תראו את הבטן. אומייגאד. זה 316 עליו. שעה. מה, לכל אחד 300? זה זום, נכון? זום של הסמכות, בטח. טוב, אז עדכון לך מהשטח, חברים. אנחנו פספסנו את הטיסה שלנו וכנראה נחכה פה עוד שעתיים. למה אתם שואלים? פשוט אנחנו נכנסים למקום, סבבה, נכנסנו לפה, פשוט התיישבנו. ליזה הציעה לי קורסון, פה איבדתי את זה. שווה דילי טיסה. כן, תראו את מי מצאתי. שרק תצליח אמן. חמודו. מצלמת לבלוג. אני מצלמת לבלוג. זה לבלוג. כן. זה ולוג במבטא או ולוג ישראלי כזה, מה שלנו? ממש אותו תחלט. זה ולוג. ממש אהבתי את השיר שלך עם הצל. אלה שנתקעות בעבר נחמדים פה. No, I don't know where I am. I bet it feels like home. מה המונטאז'? ואשכרה חס ושלום המטוס מתרסק. נוחת איך אמרנו עם העקבים בחוץ. אז לא, עזוב שנוחתים עם העקבים בחוץ. איך קופצים את הדבר הזה? למה אני מתבאס אם קורה משהו כזה? נו. על כל המצלמה. אומייגאד, זה שלי. מה הוא אומר? תודה. יש לך את הצבע בשיער הכי משוגע שראיתי. תודה. יש לך גיד בשיניים. No, I don't know. זאת המכשיר, הדוגמניה, למה זה לא נפתח? זה לא מתפקס? Look at the look, look at the look. Look at the look. כמה אני מבחר שאני אגיד לך איזה חתיך, איזה חתיך. לא. טוב חברים, לא הספקתי לצלם לכם כלום ממה שקורה במסיבה. מה לצלם עכשיו? לא הספקתי לצלם כלום, אני אומרת. בלוגר, שלא רוצה לצלם כלום. אז אני אקח פוטג'י מסער, כי סער צילם מלא. נכון. אני אקח פוטג'י ממנו. הנה, בבקשה, סוויש. נהנית? וואלה, כן. כמות הבנים שמשתכשכים בך כשאת עוברת. מה הולכים לאכול? המבורגר. You know what I like. הלכתי מי מהחום נהיה לי דמעות. איזה חום זה לא בסדר. בוא. לקנות מים, אמא, אני מקיאה עוד שנייה. כל היום את רוצה רק מים, תגידי לי, מה עם הסטלה שלך? No, I don't know where I am. I bet it feels like home. אלקין יא סלב. עם השעה 2 בלילה. 2 בלילה, אני בחיים לא חשבתי שאני אצא ב2 בלילה למסיבה. אבל אנחנו יוצאים. אני גמורה מעייפות, אבל הולך להיות כיף. נשרום על זה. או, בוקר טוב רבנו. אני רוצה מקלחת כזאת בבית. אני לא יודע 2 בלילה מה אנחנו יוצאים עכשיו? כן. מה מוזר? כי אנחנו כרחניסטים. מסריח. אתה צריך בושם? כן, כן, אני מרגיש מסריח. תשים אליאן, זה הדבר הכי חמוד בעולם. לא, לא, היא באה להפיל אותי, אני יודע, ישר. איזה נוף יש לנו מהמרפסת. אוי. רגע. איך פותחים? תרמנו כבר. אתם יודעים איך לפתוח את הדלת אחותי? אני שם נסע. פה.
בוקר טוב חרטגג! תראו את ליזה! קוויקו! כאשר את מלווה לחברה שלך בגדים. זהו חברים, לא צריך לסגור את הכפתור. בהלם שקפצת מהגשר. זה כזה לא חוקי ואמיץ, אני לא יכולה. אימא'לה, אני לא מאמינה שקפצת מפה. מישהו הבין מה זה? כן, זה כנף. יכולה להראות לך משהו מרשים ליזה? אופה לך. בדיקת שמן! תאכלי את ההמבורגר? כן, 3 פתאום. הרי אני. משחקי הרעב. אומייגד, לא ראית לי לדבר ככה. כולם המבורגרים מטורפים, רק ליאל. מה זה? המלצר צריך לבחור אשראי אחד ומישהו בוחר משלם על כל ההורים. אני דוגל בזה, כאילו בואו נעשה את זה. אח של סער, תאחד איתו. אתה יודע שאתה לומד לסער? צלמו אותנו. ערב טוב חברים, יום שלישי לפנג'ויה ואני מחכה שעות לסער שיתארגן. אנחנו צריכים לרדת למטה לעשות דבר מאוד חשוב, וזה תמונה. נכון, שנעשה תמונה לבנק הפועלים, בזכותם אנחנו הגענו לפה ונהננו. האמת שכן. מדהים, באמת, סופש מדהים, שווה כל תמונה. נכון, אנחנו יורדים לעשות תמונה לפרגן לבנק הפועלים. פרגן להם בענק. אבל... בנק הפועלים אפילו שפעם היה לי... לא משנה את הכסף. איך זה לברמן בפנג'ויה? סוגדות לך, ליאל, סוגדות לך. חיים שלי, אני סוגדת לך, שאת מברמנת בחום הזה. אני יודעת שזה ייגנס בעריכה, כי יותר שווה ממני. ציקו, אי אפשר לעלות! סכמו לי ב3 מילים. טירוף, ממש משורר. בוקר טוב חרטגג, אנחנו פספסנו את הטיסה ב2.5 לא ב2 דקות, לא בדקה, ב2.5 ואנחנו עכשיו מחכים לסטנדביי. היא קוראת לנו. סער וליאל מה? סער קליזו וליאל אלי. מקום טוב, דברים מה? תראו, עבר יום קשוח, סך הכל הם מסכמים תאום, עבר יום קשוח, כפי שחכמנו אומרים. לא, עייפים אך מרוצים. תראו, פנג'ויה היה מסע נורא מלמד. למדנו המון. אתם גם חוזרים עם תובנות כאלה, אתם מבינים מה אני אומרת? אתם כאילו חוזרים עם יותר חכמים. מה למד? תסכמי את פנג'ה ב16 מילים. וואלה, אני אגיד לך, היה ממש סבבה, אך מעייף. נגד, אשמח לחזור לשם שוב. And my mind is meant to take a breath from my thoughts, take a break from this world and lift your eyes up high, stars, really your surprise to where you used to be. אם אהבתם את הסרטון, תנו בלייק ובסאבסקרייב, כי אני... אני באה!